ברוכים הבאים לעיר קריית גת. בנוסף למערכות חינוך, תרבות וספורט, הקמנו כאן פארק תעשייה משגשג המעסיק אלפי עובדים ועובדות. בפארק פועלות חברות ישראליות לצד חברות בינלאומיות גדולות כמו אינטל, HP, סבר. כחלק מהפעילות העסקית מגיעים מדי יום לקריית גת לפחות 250 בעלי תפקידים ואורחים שונים, ובם מגיעים מחו"ל. בואו ונכיר את אדם, אורח של חברת הייטק הפועלת בפארק. אדם אמור לשהות במתחם הפעילות של החברה בקריית גת בשבוע הקרוב, אך בסוף כל יום אדם נוסע ללון בבית מלון באזור המרכז. זמן הגעה אל היעד מאזור תעשייה קריית גת לבית מלון בתל אביב 2 שעות. לו היה בקריית גת מלון שיארח את אדם, היה אדם זוכה ליהנות ממגוון פעילויות הפנאי שהעיר מציעה. דיווחי תנועה חדשים במסלול. זמן נסיעה משוער 2 שעות. לפי עבודות מחקר שבוצעו, עולה כי ההשקעה בהקמת בית מלון באזור תחזיר את עצמה תוך 3 שנים בלבד. בואו להיות חלק מהעיר קריית גת.